בוקר טוב, אני אלי שמואל אלמיטל, מכיוון שזה מפגש משותף לשתי הקבוצות, אז אנחנו מפגש ראשון שלנו, מפגש התנעה, אחרי תהליך מאוד ארוך שניסינו לקדם בחודשים האחרונים, וכרגע המפגש הראשון יוצא לדרך, ואנחנו מאוד מאוד שמחים על כך. רצינו לקיים את המפגש הזה פנים אל פנים, חשבנו שזה יהיה יותר נכון, להכיר את שתי הקהילות או לחבר ביניהם, למרות שאני חושב שרובנו מכירים אחד את השני, בפורומים כאלה ואחרים. בכל זאת רצינו לקיים את המפגש המשותף, ולצערנו בסוף נאלצנו להעביר אותו לזום. אני מקווה שהמפגשים הבאים יהיו פנים ופנים, ונוכל באמת לקדם את הדברים ביותר, בצורה יותר אינטימית. אנחנו נפתח בדברי ברכה או פתיחה, של גם הנהלת מחב"א וגם הנהלת הפורום. אנחנו נתחיל עם פרופסור אייל יניב, יו"ר מחב"א, שעודד מאוד את החיבור הזה. אז אייל, נתחיל, בבקשה. בוקר טוב, אני באמת שמח להיות במפגש הזה. אנחנו מדברים כבר הרבה שנים על זה שאנחנו נמצאים על סיפה של מהפכה בתחום ההוראה והלמידה בכלל, והשכלה גבוהה בפרט. אני חושב שהשנתיים האחרונות הבהירו לנו שהמהפכה הזאת נמצאת בעיצומה. כמו הרבה מהפכות אחרות, ואני באופן אישי עוקב אחרי מהפכות, הרבה מאוד מהן מונעות בהתחלה על ידי טכנולוגיה. ורק אחרי זה הן מתחילות להתגבש סביב היעדים האמיתיים שלהן. החיבור המאוד מבורך בעיניי בין מיטל, מרכז טכנולוגיות למידה, ובין הפורום של ראשי המרכזים לקידום הוראה, הוא שלב חשוב מאוד במהפכה הזאת. ולמעשה הוא מציב את הפדגוגיה בחזית, ואת הטכנולוגיה כמאפשרת של התהליכים הפדגוגיים האלה. אנחנו מדברים על טכנופדגוגיה, ואנחנו מתכוונים לזה שהפדגוגיה לפני הטכנולוגיה. היום די מוסכם שההשכלה בכלל וההשכלה הגבוהה בפרט הולכת להתפתח במספר כיוונים. כיוון אחד זה יותר חיבוריות, שיתוף פעולה, יצירה משותפת של תכנים. כיוון שני, זה ההשכלה בכל מקום ובכל זמן. אנחנו לא רוצים כבר להיות צמודים לכיתה מסוימת, בשעה מסוימת. אנחנו רוצים ללמוד בכל מקום ובכל זמן. כיוון שלישי, שהוא כיוון שמאפיין באופן כללי את החיים שלנו ואת האופן שבו אנחנו צורכים, זה התאמה אישית. במקרה הזה, התאמה אישית ללומדים. והכיוון הרביעי זה שינוי או רוויזיה בנושא של מבחנים. אנחנו רוצים שהמבחנים יבדקו את מה שאנחנו באמת רוצים שהם יבדקו. ארבעת הכיוונים האלה בעצם גורמים לכך שהוראה ולמידה מתרחבים הרבה מעבר לכיתה, וזה ימשיך לקרות, ימשיך להתרחש הטרנד הזה. אני חושב שהחיבור בין מיטל לפורום לקידום הוראה הוא בעצם מהלך מתבקש. הגוף המשותף הזה יסייע בהשגת המטרות של הכיוונים האלה שהזכרתי קודם, ואני בטוח שהמוסדות להשכלה גבוהה יפיקו הרבה תועלת מקיומו של גוף כזה שיכול לסייע. היום האוניברסיטאות מבינות שצריך לשים דגש על ההיבטים האלה של שילוב בין פדגוגיה לטכנולוגיה. בר אילן מינתה לאחרונה סמנכ"ל לענייני הוראה, שכפוף ישירות לסגן הרקטור. אני מניח שמוסדות אחרים גם עושים צעדים כאלה כדי להדגיש ולחזק את הצדדים האלה של ההוראה. אז שמחה גדולה מבחינתי על החיבור. אני רוצה להודות לאלי שמואלי, מנהל מיטל, לפרופסור אהרון פלמון, יושב ראש מיטל, לפרופסור ניצה דודוביץ', יושב ראש הפורום לקידום הוראה, ולרוח החיה שככה דחפה את המהלך הזה, מי שהייתה עד לאחרונה מנכ"ל מחב"א, אודליה לבנון, על כל העבודה וההשקעה כדי להביא לחיבור הזה. והנה אנחנו פה מחוברים,
ויוצאים לדרך הטובה והמעניינת הזאת, ואני מאחל לכולם בהצלחה והנאה מהיום הזה. תודה אייל. אנחנו נעבור לפרופסור אהרון פלמון, יורם איטל. תודה רבה אלי, בוקר טוב לכולם. גם אני במברכים, אני שמח לברך בפתיחת המפגש הראשון של חברי פורום ראשי מרכזי ההוראה ומיטל. בשנתיים האחרונות המציאות חייבה אותנו לשלב טכנולוגיה בהוראה, ממצב שאפשר ללמד מסורתית על ידי מפגשים של מורה וסטודנטים בכיתה, עברנו ללימוד מרחוק, מה שמחייב סט כלים חדש. בשנתיים האלו אנחנו עוסקים בעיקר בסט כלים זה, שגם עודד על ידי מל"ג באמצעות התוכנית התלת שנתית. לכן הקו שלכאורה מבדיל בין הטכנולוגיה לפדגוגיה כבר אינו ברור, והאחד משולב בשני. לכן רק טבעי שאנשים שעוסקים בשני התחומים יגבירו את שיתוף הפעולה ביניהם ויקיימו דיאלוג שיפרה את שני הצדדים. המפגש של היום זהו עוד צעד בכיוון הזה של שיח משותף. לצד פיתוח סט הכלים החדש, אני רוצה להזכיר נושאים שדנו בהם לפני תחילת הקורונה, לפני כשנתיים, ולהציע לחזור לדון בהם. באותו זמן דנו על הכנסת הליך של כתיבת פורטפוליו הוראתי של המרצה בהתאם לדרגתו האקדמי. פורטפוליו שכזה מבטא את הכישורים שאיש הסגל צריך לרכוש ולהדגים במהלך התפתחותו האקדמית. דנו גם בדרכים לקבלת הערכת הוראה במהלך קורס ובסיומו, בתרגומם לפרמטרים מדידים שבעזרתם אפשר לחזור אל המרצה בהצעות לשיפור, ובכך לסגור מעגל של בקרת איכות. עברו שנתיים, ואולי הגיע הזמן לחזור ולדון בפיתוח סט הכלים הקלאסי, שנחוץ כמובן גם בתקופה הזו. אני רוצה להודות לפתיחות של אנשי מחב"א, לפרופסור אייל יניב, למנכ"לית היוצאת אודליה לבנון, לנכנס נתי אברהמי, לאלי שמואלי מצד אחד, ולשותפיי לקידום הרעיון של השילוב, פרופסור ניצה דודוביץ' וראשי פורום ראשי המרכזים, שכולנו מבינים כי השלם עולה על סך חלקיו. מקווה שכולנו נהנה מיום זה, ופעילויות רבות נוספות שיצמחו ממפגש התנאה הזה. אז תודה לכולם. אז קצת, אני חושבת שכולם מכירים, אבל תרשו לי שניים, שלושה סלייטים, בכל זאת, קצת על הפורום שלנו, יושבים פה חברים. אלי, אני גם זוכרת אותך שישבנו עוד באמת שנים, שעוד פרופסור נירה חטיבה עמדה אז בראש, ודיברנו איך עושים ומה עושים, זה היה כל כך מתבקש, אבל הנה זה קורה. כמה מילים על הפורום שלנו. תראו, במשך השנים, בעצם מ-2002, נוצר פה תחום לימוד, נוצרה פה דיסציפלינה לכל דבר ועניין. ההוראה האקדמית, קודם כל תחום ההשכלה הגבוהה בכלל, אבל בוודאי התחום של הוראה, למידה, הערכה אקדמית, הוא לא תחום של, כולנו חובבים את זה, כולנו גם מלמדים, אבל זה תחום שיש בו הרבה ידע. ונוצרה פה קהילה מאוד מאוד משמעותית, נוצרה פה דיסציפלינה, תחום, מחקר, הוראה, במנהל, שעולה, חבריו הולכים ומתמקצעים כל הזמן. ישנם כנסים בארץ, בעולם, כולנו חווים את הדבר הזה, המון המון ידע. ועל כן, קודם כל אני רוצה לברך את עמיתיי, ראשי המרכזים, שבאמת עומדים בתקופה הזאת וגם לפני כן, וממש מובילים ושותפים במוסדות שלהם, זו מלאכה לא פשוטה. זה משהו חדש שנכנס למציאות הישראלית, ובאמת תודה על כל העשייה, לא תמיד אנחנו נוהגים לומר את הדברים הללו. לגבי הפורום עצמו, כפי שאנחנו יודעים, נעשות הרבה מאוד פעילויות, הרוח של הפורום היא באמת רוח מאוד משתפת, יש, כפי שאייל אמרת, גודל השעה, גודל האתגר, אני חושבת היום יותר מתמיד, אני חושבת שאני אביא את זה גם בהרצאה הקצרה שאני אתן, היינו בכנס מיטל, תמיד אנחנו משתתפים בכנס מיטל, זה באמת תרומה של אהרון לעניין הזה, אני חושבת שמאז
שעה שהוא נכנס, תמיד יש מושב במיטל, גם אלי שותף נאמן לדבר הזה, ואני חושבת שזה באמת חיבור יוצא מן הכלל. אנחנו עוסקים בשורה של נושאים, אני לא הולכת לקרוא את הדברים הללו, המצגת תעמוד לרשות, אבל באמת שורה של דברים שיש מקום לחיבור הזה, אם זה כנס שנתי, נמצאת פה קרן מבר אילן, שגם השנה מארגנת כנס, אולי תרצה אחר כך בסוף לומר כמה מילים על זה, יש את המידעון שלנו, יש את האתר שלנו, יש את כתב העת, שהוא היום חלק ממפתח חיפה, שורה של דברים שנכנסים לעניין הזה, יש פגישות, מבקר המדינה נכנס היום לכל הסיפור הזה של איכות ההוראה ומה יהיה במוסדות, והיו לנו ישיבות שם עם אנשי הצוות שלו, זאת אומרת נעשות פה פעילויות באמת ברמה מאוד גבוהה, ועל כן כל מה שנשאר זה באמת לברך את מיטל, לכל האנשים שעסקו בעניין הזה, באמת שעות של מפגשים היו והנה וזה קורה, כמובן לכל מי שאיתנו בדרך הזאת, אז תודה.